אז מהו מקור הסבל? מקור הסבל נובע מזה שלא קשובים לייעוד שלנו, אנחנו לא באמת עושים את מה שאנחנו אמורים לעשות בעולם הזה, יש פה תכלית לעולם הזה. אז זה מתחיל מהנשמה, כן? אנחנו מקבלים סימנים מהבורא, מהיקום, מהרוח האוניברסלית. ברגע שאנחנו קשובים, העין שלנו פתוחה לראות את הסימנים, מה אנחנו טובים בו, מה אנחנו עושים פה, איזה סימנים פתאום הבורא מזמן לי, למה הוא שם אותי בדיוק בנקודה הזאתי ולא בנקודה הזאתי. אבל ברגע שאתה לא קולט את הרמזים, אתה הולך כמו העדר או הולך למה שאתה חושב שיעשה לך טוב, מהמקומות הלא נכונים, בנפש שמתחיל באמת להיות רגשות שליליים, תחושות לא נעימות, ואז ברגע שאנחנו גם שם לא קשובים, מדחיקים את הרגש, לא מקבלים את המציאות, נלחמים עם המציאות, מה קורה? זה עובר לגוף. יש תקיעות של אנרגיה בגוף, מרגש שלילי. ובאזור החלש הזה מצטברים כל הרעלים. ברגע שאנחנו ערים לתחושות שלנו ולרגשות שלנו, זה לא יגיע לשם. אנחנו כבר נפתור את הבעיה וגם נהיה בסיפוק אלוהי.